לערב. תתקרבו, תניפו את הדגלים וקבלו את רבית לוין, אקטיביסטית, פסיכולוגית חברתית שביתה נפגע בהתקפה האיראנית, והיא כאן איתנו הערב. תודה רבה. אולי את זה. כן, זה. אז קודם כל תודה לכל אחד ואחת מכם שהגיע היום. אז היום אני באמת עומדת כאן עם בקשה אחת ברורה וחדה: להחזיר את כל החטופים הביתה. עכשיו. כל יום נוסף שבו הם מוחזקים בעזה הוא פצע פתוח בלב של כל אחת ואחד מאיתנו. אין לנו שקט, אין לנו שלווה, כל עוד הם לא איתנו. החזרת החטופים היא לא רק חובה מוסרית, היא המבחן הגדול ביותר של הערבות ההדדית שלנו כחברה. אני עומדת היום על סף כניסה לבית חדש, לא בית שבחרתי, אלא כזה שנאלצתי לעבור אליו בעל כורחי. אילולא מתקפת הטילים ב-20 ליוני, היינו ממשיכים לחיות בביתנו, הנעים, שתי בנות מתוקות וחכמות, כשהבת הגדולה שלנו מתמודדת עם מחלה אוטואימונית, והחשש להתפרצות גובר והולך. ברגע אחד מפגיעת הטיל, עולמנו התהפך. קשה לתאר את התחושה שכל מה שהכרנו מתנפץ, קירות, חלונות, זיכרונות, בתחושת הביטחון שנעלמה. הנזק הפיזי היה עצום, אבל הנזק האמיתי, מבחינתי, היה לראות את המשפחה שלי מרחוק, בלי יכולת לחזור הביתה. באותו זמן אני הייתי במסע בפולין, בעקבות השואה, בין מחנות הריכוז אושוויץ בירקנאו, מתפללת לשלומם. דווקא ברגע הזה, כשעמדתי רחוקה, ראיתי אותן, את הבנות שלי, את בעלי האהוב, ולא יכולתי לגעת, לא יכולתי לחבק, לא יכולתי להרגיע. ורק אז הבנתי בעומק נשמתי, ולו לשבריר שנייה, את הכאב הצורב של מי שאינו יכול לגעת בבני משפחתו. הייתי למעשה פליטת מלחמה לשבוע, בתנאים טובים. אני לא יכולה אפילו להתחיל לדמיין מה עובר על החטופים, ולא פחות מה עובר על בני משפחתיהם. זה לא מצב נורמלי. התחושה שכולנו נחטפנו ב7 לאוקטובר 2023, ומאז כולנו מחכים לשגרה. ובתוך חוסר השגרה הזה אנחנו נקלעים לעוד ועוד אירועים טראומטיים, כמו נפילת טיל על הבית, ונאלצים להיות תלושים ועקורים בארצנו שלנו. אני אדם חזק, אני מתנדבת במשטרה, אני פעילה חברתית, אני תמיד עוזרת ותמיד נותנת, ופתאום אני זאת שזקוקה לעזרה. אבל ברגעים האלה, הערבות ההדדית של הקהילה, של העירייה, של החברים והשכנים, עטפה אותנו. רק המדינה שכחה אותנו, כמו שהיא שוכחת את החטופים. אני קוראת לממשלה, אל תחמיצו את ההזדמנות, החזירו את החטופים. עכשיו, עכשיו, עכשיו. הפסקת הלחימה, חתימה על עסקה שכוללת את כולם, ללא סלקציות, עם לוח זמנים ברור, הם הדרך היחידה להחזיר את כולם לחיים, את כולנו, את כולם, את כולם. הערבות ההדדית היא לא סיסמה, היא מה שמחזיק אותנו כאן ברגעים הקשים ביותר. הגיע הזמן שמדינת ישראל תעמוד לצד אזרחיה, תשיב את החטופים ותאפשר לנו להתחיל מחדש. תודה לכם, תודה לכולכם.